והיום מישהו מכם הולך להיכנס לבית סוהר. כן, יש כזה סיכוי, במיוחד אם אתם גרים בטקסס, בטקסס שבארצות הברית. כי שם יש לא מעט חוקים שכל התלמידים חייבים להישמע להם, כדי לא להיכנס לכלא. כן, אמרתי תלמידים. אנחנו לא מדברים על אנשים מבוגרים. קיצור, הסיפור הזה קרה לסרה בוסטמנטה, לילדה בת 12. סרה הייתה סובלת מבעיות קשב וריכוז, הייתה לה גם הפרעה דו-קוטבית, וחוץ מזה היה לה עודף משקל. ומה זה אומר? זה אומר ששאר הילדים שלמדו יחד איתה בכיתה היו ממש אכזרים, ועשו לה חרם מטורף, ממש התעללו בה, כי היא שונה מהם, כי הם קולים והם רוצים להראות לכולם עד כמה הם חזקים, ולהשפיל מישהי שחלשה מהם, וואלה, זה באמת מראה עד כמה הם קולים, נכון? ברור שלא. ברור שזה נורא מסריח. אבל זאת הייתה המציאות של שרה. אז הילדים האלו כל הזמן צחקו עליה. הם אשכרה היו מתעללים בה. הם היו משפילים אותה ואומרים שהיא מסריחה. ושרה ידעה שהיא לא מסריחה. היא ידעה שהיא שומרת על היגיינה. אבל בכל זאת, היא רצתה שיהיו לה חברים. היא רצתה שיקבלו אותה בכיתה. היא רצתה שהילדים האלו שצוחקים עליה ומתעללים בה, שהם יהפכו לחברים האמיתיים שלה. היא חשבה שאם הם צוחקים עליה, אז משהו לא בסדר איתה. והכי עצוב שהיא אף פעם לא חשבה שלהפך, שאם הם צוחקים עליה ואם הם מתעללים בה, אז זה אומר שמשהו לא בסדר איתם. קיצור, יום אחד היא החליטה להביא בושם לבית ספר. היא שמה כמה שפריצים על הצוואר כדי שיהיה ריח טוב וכולם ירגישו אותו, ולעולם לא יגידו לה שהיא מסריחה. אבל הסתבר שהיא קצת הגזימה. הסתבר שלבושם הזה יש ריח חזק מדי, והילדים האלה התחילו לצחוק עליה עוד יותר. הם המשיכו להתעלל ולהשפיל אותה. והמורה שלהם, כדי לעצור את כל העניין הזה, פנתה למשטרה. והכי מעניין שלא לקח להם יותר מדי זמן להגיע, כי הם כבר היו בבית ספר. כל הקטע שלפי החוקים של טקסס, בבתי ספר אמורים להיות גם שוטרים. הם מסבירים את זה בזה שאם יש משטרה בבית ספר, זה אומר שילדים יעשו פחות בלגנים. יש אותם לא בכל בית ספר, רק ב-60% מהם, אבל זה עדיין המון. והשוטרים האלו באמת מקפידים על זה שגם תלמידים וגם מורים, ובכלל כל בן אדם שנכנס לבית ספר, ישמור על החוקים. למשל, בשנת 2010 יותר מ-300,000 תלמידים קיבלו דוחות משוטרים שעובדים בבתי ספר. הם קיבלו גם קנס וגם עונש, כמו למשל עבודות שירות, והיו כאלה שאפילו נכנסו לכלא. אני רצינית. היו אפילו ילדים בני 6 שקיבלו עונש מהמשטרה. אז כמו שאתם מבינים, כשהמורה הזאת פנתה למשטרה, כל הילדים בכיתה ממש נלחצו. הם ידעו שעכשיו יתחילו בעיות. הם ידעו שזה לא ייגמר טוב. אבל רק תדמיינו עד כמה כולם היו מופתעים כשהסתבר שהמורה הזאת התלוננה על שרה ולא על הילדים האלו שהתעללו בה. התלוננה על זה שהילדה הזאת שמה בושם ומסריח ומפריע לכולם. ולא, היא לא התלוננה על התלמידים האלו שעושים לה חרם, שמתעללים בה, שמשפילים אותה, שצוחקים עליה וכל יום פוגעים בבריאות הנפשית שלה. לא, זה לא כזה משנה, בטח היא חשבה. וכשהשוטרים הגיעו, הם באמת נתנו לה דוח, ואמרו שעכשיו היא צריכה להגיע לבית משפט, כי ההתנהגות שלה היא על הפנים. אסור להסריח בשיעור, אסור לשים בושם, זה לא חוקי. וכשקראתי את הכתבה הייתי בהלם. מה? הילדה המסכנה הזאת שכל יום סובלת מחרם, היא יצאה אשמה. וזאת היא שהייתה אמורה לקבל קנס ואולי, אולי, להיכנס לבית סוהר. אני מזכירה על התנהגות לא חוקית. אני בהלם. אבל האגודה לזכויות הנכים הצליחה לבטל את העונש. ושרה, למזלה, לא הייתה צריכה לאכול את כל העניין הזה. אבל יואו, כשאני קורא דברים כאלו, אני מבינה שמשהו לא בסדר עם העולם הזה. כאילו באמת, משהו פגום כאן.